חברים, אני אודי, תודה רבה שאתם צופים. בסרטון הזה אני אראה לכם איך למעלה מ2.5 מיליון איש מרוויחים כסף מגראס. לא מה שאתם חושבים, גראס אחר, תישארו. תודה שחזרתם. אז על מה אני מדבר? GetGrass, או גראס בעצם, זה בעצם חברה, ואני בטוח שיש עוד כמה כאלה, אבל היא חברה באמת עם 2.5 מיליון איש שכבר עושים סטייקינג כזה. תכף אני אסביר לכם. בכל אופן, חברת גראס לוקחת את האינטרנט שלנו, ובחלק שאנחנו לא משתמשים, היא פשוט מוכרת את זה לחברות גדולות שצריכות המון בנדוויץ', זה רוחב הפס, כן? שאנחנו משתמשים, אנחנו לא משתמשים בהכל. אז בחלק שאנחנו לא משתמשים, היא מוכרת בעזרת AI, כן? לחברות גדולות שצריכות את הרוחב פס הזה, או את הבנדוויץ' הזה, אוקיי? איך היא עושה את זה? היא עושה את זה בצורה decentralized, ותכף נדבר על זה גם כן, אבל תחשבו עם כל ה-AI שיש היום, כמה כוח מחשוב צריך וכמה אינטרנט צריך, וזה בדיוק מה שגראס עושה, אוקיי? אז בעצם היא לוקחת מאיתנו, מכל המשתמשים שמתחברים, את הבנדוויץ'. יש כזו חברה, אני לא זוכר את השם כזה, ותסלחו לי, שלוקחת את הספייס מהמחשב שלנו ומוכרת את זה. אז גראס עושה את זה עם רוחב הפס, עם בעצם האינטרנט שלנו שאנחנו לא משתמשים בו, ומוכרת, מאגדת את זה לשרתים אחרים. אני לא אכנס לכל הטכניקה, אני גם לא ממש מבין עד הסוף, אבל אני יודע שאנשים עשו מלא כסף, יחסית למה שהם השקיעו. עכשיו, לא מדובר בהשקעה, ואפרופו השקעה, כל מה שאני אגיד בסרטון הזה הוא על אחריותי בלבד. אני לא מוכר לכם, לא עושה לכם, לא ממליץ לכם, אני לא רואה חשבון, לא יועץ מס ולא עורך דין, אפילו לא עורך דין. ולכן כל מה שתעשו בעקבות הסרטון הזה יהיה על אחריותכם בלבד. תודה רבה. בכל אופן, אז גראס, זה מה שהיא עושה. לוקחת אינטרנט, מוכרת אותו לחברות גדולות. באופן decentralized, כן? יותר decentralized, לא בטוח שזה עד הסוף decentralized, מבוזר, אבל אנחנו יכולים לראות ממש, שעד לפני כמה חודשים זה היה בלתי אפשרי, אפשר לראות לאן זה הולך וכל הדברים האלה. מה שאותנו מעניין זה איך אנחנו מרוויחים מזה כסף, וזה מה שחשוב, אוקיי? כרגע, שהחטופים יחזרו זה יותר חשוב, כן? אבל במעבר חד. אנחנו רוצים להרוויח כמה שיותר כסף. מה עושים? מלווים את האינטרנט שלנו, כן? ומקבלים על זה נקודות, שימו לב להגדרות שאני משתמש בהן, נקודות, וכל כמה חודשים, בערך 7-8 חודשים, יש airdrop, כן? של המטבע הזה. הנקודות הן לאו דווקא כמספר המטבעות שתקבלו, כן? אנחנו מקבלים נקודות, הם בסופו של דבר עושים סיכום שכל מי שקרא את המטבע וקיבל נקודות ויחסית לנקודות שהם מחלקים, קצת נשמע מסובך, אבל יש airdrop, והיה כזה airdrop לפני חודשיים-שלושה, משהו כזה. ואנשים עשו מלא כסף, אוקיי? על זה שהם קראו את המטבע בעצם. בואו נלך לראות מה המטבע הזה שווה. אז כיום הוא שווה $2.36, רבותיי, דולר. אנשים עשו בין 10,000 ל-15,000 מטבעות לאיירדרופ הזה. תכפילו, אתם יודעים לבד. בסדר? אז זה מה שאנחנו רוצים, בעצם לכרות. עכשיו אנחנו לא רוצים להשאיר את המחשב שלנו דולק, וכמובן יש מיליונים, 2.5 מיליון אנשים עושים את זה, אז כמה כבר אני אקבל? פה אני נכנס לתמונה. נכנסתי? יופי. שימו לב. בעצם מישהו פנה אליי, זה מישהו שעקב אחריי כבר הרבה זמן ביוטיוב, והוא אמר לי, תקשיב, אני מכיר חבר'ה, או אני שותף איתם, שבנו סיסטם כזה, אוקיי? סיסטם, שמה שהוא עושה זה, קונה שרתים, מוכר לנו את השרתים, כן? עם מלא, שעליהם אנחנו יכולים לשים מלא פרוקסי, פרוקסי זה IP, בסדר? ולכרות את המטבע פי כמה וכמה מהבן אדם הבודד. אוקיי, אמרתי אני אקשיב, אמרתי אני אבדוק, אני אנסה, כמובן, כל מה שאני עושה, בודק קודם לפני שאני עושה איזה סרטון. אז באמת הלכתי, בדקתי, ראיתי, וואלה, זה מה שקורה. אז החבר'ה האלה, גם יש להם, הם בנו איזה קוד מסוים, כן? שהוא,
קשה להסביר את טכנית. בסופו של דבר, כי אני רוצה שזה יהיה בגובה העיניים והכי פשוט שאפשר. אנחנו יכולים לקנות IPs מכל העולם, יש חברות שמוכרות IPs, לשים אותם על השרתים של החבר'ה האלה, אוקיי? ונגיד, הכי מעט זה 250 משתמשים. מה זה אומר? שלא רק אני קורא את המטבע, אלא בשבילי קוראים עוד 250 משתמשים. משהו, וזה החבילה הכי קטנה. זה לא יקר, אני אסביר לכם הכל. אבל שימו לב, שרתים, אני קונה IP וקונה את המקום על השרת, ועל ידי זה אני מרוויח שכאילו מינימום 250 איש קוראים את המטבע הזה, או מקבלים נקודות, כן? עבור הקריאה הזאת, מקבלים נקודות בשבילי. כל זה בשבילי. לא ידעתי שאני כזה חשוב. אוקיי. אז זה האפשרות. עכשיו, מה זה נותן? מעבר לכמות הגדולה של קבלת הנקודות, יש גם העניין שהמחשב לא צריך להיות דלוק כל הזמן, כי זה על שרתים באונליין. רוב האנשים לא יודעים את זה, והם קוראים את זה על המחשב, משאירים את זה, עובד, לא עובד. פה אנחנו על שרתים, מסתכלים על השרתים האלה, ותכף אני אראה לכם איך זה נראה. השרתים האלה קוראים את המטבע בשבילנו, ואנחנו מקבלים נקודות. כמובן שיכול זה מצטרף עניין האפילייט. אתם מכירים אותי, אני כן, וזה אומר לכם, גם לעניין של הגראס יש אפילייט. אני חושב שרק אפשר באפילייט, אבל לא סגור על זה. אז יש את האפילייט, שאתם תירשמו כמובן מהקישור שלי, זה ברור לכם. כן? אז יש, ואז אתם מרוויחים יותר נקודות. יש גם דרגות מסוימות. כל הדברים האלה אי אפשר להבין בבעיה אחת, אני אומר לכם. או שהגאונים מכם יכולים. אבל אני החלטתי לעשות סרטון על זה, וממש לחלק לכם בשלבים מאוד מאוד ברורים וקצרים, מה אתם צריכים לעשות בשביל להגיע שלפחות 250 איש יקרו את המטבעות בשבילכם ויקבלו נקודות. ופעם, כמו שאמרתי, כאן 7-8 חודשים, זה סייקלים. הסייקל הקודם, אני לא זוכר מתי, בואו נראה אם אני אפתח את הדשבורד שלי, אני מכניס אתכם ממש לחשבון שלי. אז זה הדשבורד שלי. כמו שאתם רואים, אני קיבלתי עד עכשיו 563,000 נקודות, כן? זה, הנה, התחלתי ב-24, קצת, הרבה, ופה עוד פעם הרבה, כי זה אנשים קוראים בשבילי, כמו שאמרתי. פה זה כבר עם הסרברים. אם מישהו שאין לו סרבר, אתם רואים ממש מעט נקודות. אלה הפרוקסי. פה אתם רואים את ה-IPs שמחוברים לחשבון שלי, בסדר? ויש עוד מלא, כן? אבל זה דוגמה איך זה נראה. כמובן שיש כל מיני דרגות, שאם אתה בדרגות מסוימות, אז אתה מרוויח יותר כסף. אני הולך לרפרל פרוגרם, אני בטיר כך וכך, מה זה 7? בדיימונד, רפרל כאלה, אני לא יכול לקחת את המטבעות אליי עד שלא נגמר הסייקל המסוים הזה, בסדר? אז אני פה, לא משנה, אתם תבינו את זה יותר, ככל שהטיר שלך יותר גבוה, אז אתה מקבל יותר נקודות וכדומה. בכל אופן, מה שאנחנו כן יודעים, ואני אקח אתכם פה למסמכים שלהם, לראות שבעצם הטוקנומיקס, קודם כל, מה זה הטוקנומיקס? כמה מטבעות יהיו בדיוק מיליארד מטבעות, אין יותר. הם מחולקים בצורה הזאת, שיש שקיפות לקמיוניטי, לאינסנטיב, מי שרוצה יכול להיכנס ולראות את זה. גם הם מפזרים את המטבעות או מחלקים את המטבעות, כל פעם כשמישהו מקבל מטבעות הוא לא יכול להשתמש בזה איזה שנה, משהו כזה, או פחות, אני לא יודע בדיוק את הזמנים, אבל כל פעם שיש משחררים מטבעות לשוק, אם זה של הקומיוניטי, אם זה של המשקיעים, כל מיני כאלה, הם מוחזקים למשך שנה כמעט, כדי שלא יהיה, אתם יודעים, נפילה במחיר. זה אנחנו כבר מכירים. וכמו שאמרתי, זה מחולק לאפוקים. כל 7 או 8 אפוקים, כן? בכל אפוק מחולקים 10 מיליון, לא מחולקים. יש לך טוקנים שאתה אמור לקבל, תלוי יחסית לנקודות שיש לך, ובהתאם לטיר שאתה נמצא בו, כן? טיר 1 יקבלו ככה, באפוק 1 יקבלו ככה, באפוק 2. קצת מורכב, כן, זה לא משנה, אנחנו רוצים לעשות כסף וכמה שיותר, בסדר? אז זה האפוקים, כן?
כרגע אני רוצה להראות לכם, אנחנו נמצאים באפוק 3, שהוא ייגמר ב-17 לינואר, בסדר? ושם, כן, נקבל נקודות. עדיין אי אפשר לקחת את המטבעות. בסוף כל הסייקל הזה, אמרתי 7-8 חודשים, אנחנו מקבלים הודעה שאפשר לעשות קליימינג, כן? ואז אנחנו ניגשים, claiming reward, אתם רואים, ניגשים ל-visit website, הולכים לוובסייט הזה, לאתר הזה, אנחנו מחברים את הארנק סולנה שלנו, פנטום, כן? שגם את זה אתם צריכים, ואנחנו מחברים את הארנק ורואים כמה מגיע לנו, באותו רגע אנחנו יכולים, בום, לקחת את זה אלינו, ובום, סבבה. אפשר להשתמש בזה, הלוואי וזה המחיר יהיה, אולי המחיר יהיה יותר גדול, בוא נראה מה הוא עשה כל השנה, מקסימום, כי זה ממש לא כל השנה היה, כמה פוטנציאל יש לזה. עכשיו יכול להיות שהכל חרטה ברטה. אתם תראו סרטונים ביוטיוב, איפה שאתם רוצים, שזה חרטה אחד גדול. סבבה, אוקיי, סבבה. אני אומר, בשביל להשקיע כמה דולרים, זה לא השקעה, להשקיע, לשים כמה דולרים בצד, ועם סיכוי, אתם יודעים, שיקרה משהו כזה, זה 5,000 או 10,000 דולר עוד כמה חודשים, וואלה, נראה לי נחמד, אבל אי אפשר לדעת. אני רוצה להראות לכם את הסרברים שלי. הנה זה כאן, אתם רואים פה, אני כמובן מסתיר דברים והכל, אבל בעיקרון, מיינגראס. כל הזמן קוראים מטבעות כאן, השרתים, 250 משתמשים, כן? שעושים את זה בשבילי, אני לא צריך שהמחשב ידלוק כל הזמן, אוקיי? ומגניב. ופה אני אומר לכם את האתר שאפשר, או צריך לקנות את השרתים, וזה החבר'ה הישראלים שעשו שיתוף פעולה עם חבר, והגעתי אליהם. $20, 250 משתמשים, חודשי. $20 חודשי, אז אם סתם השקעתי $200. ועוד אני צריך לקנות פרוקסי. פרוקסי גם עולה כסף, עוד $20 לחודש, לא יודע מה. סך הכל, בזבזנו אולי $400-500 לכמה חודשים, אבל עם סיכוי חבל על הזמן. בסדר? אפשר להגדיל כמובן, מי שרציני בדברים האלה, מוזמן להגדיל פה ולעוד משתמשים, פי 2 משתמשים וכדומה, כן? זה מגניב, בכלל זה מגניב. אבל בתור התחלה, כדי שלא יהיה בלגן, אנחנו ניקח את ה-250 או את ה-500, נראה, כי זה חשבון שלי, בשביל שאני אראה לכם, וככה נוכל להתנהל. אז זה גראס, זה מה שהם עושים, ככה אנחנו יכולים להרוויח גם קצת כסף, אולי קצת יותר מקצת. אז סבבה. עכשיו, בסרטון הבא, כן, אני הולך ממש ללכת צעד אחרי צעד, מה צריך לעשות בשביל להתחיל לעבוד על זה. אני מקווה שהסרטון הזה יהיה מוכן עוד היום, או אפילו מחר, בסדר? צעד אחרי צעד, מה צריך לעשות, מה צריך להכין, מה צריך שיהיה לי הכל בשביל שאני אוכל, וזה לא סיפור, רק צריך שיהיה סדר בדברים, וכמו שאתם יודעים, בזה אני יכול לעזור לכם, שיהיה סדר בדברים בשביל להתחיל להרוויח נקודות עבור האיירדרופ הבא, בסדר? צעד אחרי צעד. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, ואתם רוצים שאני אעשה את הסרטון הבא על הדרכה, תכתבו פה בתגובות, כן, לונדי רוצים, כן, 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 לא, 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 מה שאתם רוצים, ותירשמו לערוץ היוטיוב, כן? כי, אתם יודעים למה? כי ערוץ היוטיוב הזה יכול לעזור לכם בהכנסה פסיבית, אוקיי? אז תודה רבה שצפיתם, ואל תשכחו, אל תיתנו לאף אחד לגנוב את החלום שלכם. יאללה, ביי חבר'ה.